באופן אישי, לא כל יום יוצא לי הזכות כערב של משמר הגבול לחתן לוחם לוחם וקצין מיוחד שהוא משרת באחת היחידות היותר מיוחדות במדינת ישראל. אברהם אבינו נתנסה בעשרה ניסיונות, היחידה הזו ממשיכה להתנסות יום יום בניסיונות קשים ומצליחים, ואני רוצה לומר המון מזל טוב בשמי, בשם משטרת ישראל, בשם משמר הגבול, בשם היחידה הטקטית שהגיעה לפה ומיוצגת בכבוד. מגיע להם הרבה מזל טוב, הרבה מחיאות כפיים. אנחנו ניגש לטקס החופה, אתם מוזמנים להצטרף בעניית אמן בסיום הברכות.